תהיה קודם כל נוח בפני הקדוש ברוך הוא, אחרי זה בפני האדם. קודם כל, אם אתה תלך בהדרכה של הקדוש ברוך הוא, יהיה לך ברכה והצלחה, יהיה לך פרנסה. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמח את אשתך, יהיה לך פרנסה. הקדוש ברוך הוא לא אומר, תשאיר את אשתך כמו אלמנה עד 10 בלילה, תעבוד כמו חמור. ותגיד, אני עובד, מה צועקת שאני לא בא הביתה, אני עובד. אתה חמור אתה. תבוא ב4 הביתה 5. תצא עם אשתך, תבזבז עליה כסף, השם ישלח לך שפע. למה? שימחת את אשתך, שימחת את כל שערי הפרנסה. אבל אם אתה חמור, אז אתה עובד עד 10 בלילה. אתה עובר גם על האמונה שלך, אתה עובד יותר מ8 שעות. אשתך כמו אלמנה בבית, מסכן, אף אחד לא עוזר לה. ואז הוא צועק, אני עובד, אני משחק, אני עובד. תמשיך לעבוד כמו חמור, חמור עובד כל היום. תמשיך לעבוד. כי אתה לא הולך בדרך הקדוש ברוך הוא, בדרך השם. יש הדרכה כמה לעבוד. ויש הדרכה איפה הפרנסה גם נמצאת. הפרנסה איפה? איזה כלי מחזיק ברכה זה השלום. אשתך שמחה, יש שלום בית, יש פרנסה. אף אחד לא דרש ממך לעבוד יותר מ8 שעות. עבדת, החתמת כרטיס לך הביתה, שלום. תוציא על אשתך יותר, השם ייתן לך שפע יותר. יהיה גרזן, הקדוש ברוך הוא גם מצמצם לך את הפרנסה. אתה מצמצם את אשתך, אתה מצמצם את שערי הפרנסה בשמיים. אשתך זה הפרנסה. אני הפרנסה, אני מביא הפרנסה. מה אתה מביא אתה? מה אתה מרים את הקול שלך אליה בכלל? אני מביא פרנסה, אתה לא מביא פרנסה. אשתך מביא את כל הפרנסה. אבל את לא עובדת. נכון, זה שהיא בבית ולא רואים אותה גברים, יש לך יותר פרנסה. אם היא תצא לעבוד, היא כאילו מביאה אותה 4-5 אלף, אבל אתה תדאג, 4-5 ילך על המנוע של האופנוע עכשיו, אל תדאג. אבל לא יהיה לך ברכה ב4-5, זה אין ברכה. כמה שפחות תראו את אשתך בחוץ, יותר ברכה בפרנסה. זה יצא הרע מראה לך, הנה נכנס, לא רוצה שאישה תעבוד. הייתי 10 אשתך אברהם, היה 10 באוהל, יש פרנסה. אברהם כבד, מלא צאן, מלא כסף זהב, איפה שרה? אבל באוהל, יש הרבה כבד, הרבה בשר, הרבה פרנסה. אתה יכול לשלוח את אשתך לעבוד. אתה רוצה אבל יותר ברכה, הנה אשתך תהיה בבית. כל עין שלא תראה את אשתך, השם ישתבח שמולד. את רוצה לעזור לבעלך בפרנסה? תמחקי את האודם שאת שמה שאת יוצאת החוצה. כן, ושבעלך בבית תשימי אודם. ושאת באה לצאת תמחקי את האודם. ככה 10 פעמים ביום. זה השתדלות לפרנסה, לא צריך לעבוד בחוץ. שימי בגדים יפים לבעלך בבית. לא את הסמרטוטים, בבית של אמא שלך תשים את הסמרטוטים האלה מהאקונומיקה. לא, אני מנקה. תנקי בסדר, אבל תשים לי גם בגדים יפים לבעלך. אתה יפה, אז תשני צהריים. בגדים יפים לבעלך, זה פרנסה, זה השתדלות לפרנסה. אודם, קישוטים, את יכולה גם לצבוע את השיער, כיסוי ראש לא חייב בבית. תורידי את הכיסוי ראש. אני לא יכולה ללכת, אני חייב את השיער שלי. בחוץ תשימי כיסוי ראש, זה ברכה לפרנסה. תחצי את הראש לך שלא יראו את השיער שלך. בבית תורידי את הכיסוי ראש לבעלך, אין בה אם את רוצה להקים. זה לחומרה, לפי הזוהר, להשאיר כיסוי ראש בבית. אבל תהי צנועה בבית, תהי צנועה בחוץ, תהיה איזה פרנסה יהיה לך, איזה פרנסה. לא צריך שתעבדי, לא צריך שתעבדי. בעלך חתם שהוא יזום לפרנס אותך. תשבי בבית, אל תדברי עם גברים, אל תצחקי איתה. לא לצחוק איתם, לי מולדת תמונה לי זה. זה עכשיו פוגד בפרנסה שלך. יהיה לך צניעות עם גברים, ברכה יהיה לך בבית. תראו מזה, זהו. לכן אומר הרב אברג'י, שהעבירה שמתקרבת לצדיקים, הם מיד בורחים. אתם רוצים ברכה? תברחו מהעבירה. תברחו מהדיבור, תברחו מלשון הרע. אל תנתחו אנשים בשבת. שבת לא נועד לנתח אנשים בלשון הרע. מנתחים כל בן אדם מקרות בעבודה. השם יעזור. יש כאלה שיש להם עסקים, לא מפסיקים לדבר על הפועלים והפועלות. השם יעזור. גם השעה העבודה נכנסה בשבת. שבת בי נפש. אין עיתונים, אין כלום. קוראים עיתונים, טלוויזיות, שמרו שבת, תראו איזה ברכה, זה הברכה לבית. אין טלוויזיה, אין כלום, אין עיתונים, רק אתה ואשתך והילדים. זה נועדה השבת, בגלל שהם אוהב אתכם. מה הוא רוצה לעשות לכם צער? שלא תיסעו לים באוטו בשבת, שלא תבקרו את המשפחה, את אמא שלך ואת אבא שלך. מה הוא רוצה לענות אותך? הוא רוצה בשביל שלך שלום בית, תהיה רק עם בעלך, כל השבועות הם עסוקים. עכשיו רק את ובעלך בבית, 24 שעות. הוא מביא לך, מוזג לך לשתות נס קפה, שוקולד, מרמלד, מדבר איתך, מחמיא לך, הנה שלום בית, תשתבח שם הולד. אבל מה? כל אחד עסוק בעיתון שלו, בטלוויזיה ובטלפון שלו, השם יעזור. והטלפון הזה צריך להשמיד אותו, כן? זה כבר נכנס לבתי כנסיות, גם בתוך התפילה הם מסתכלים בטלפון, שיעורי תורה בטלפון. גם שבעלך באת עם הטלפון, תנתקי את הטלפון שבעלך בא. תנתק את הטלפון שאשתך בא, המלכה בא.
המלך בא, תנתקו את הטלפון. תנתקו, תעשו של אחד ושל השני, תראו ברכה בבית. אבל אם כל אחד רוצה רק לקחת, לא יהיה לכם ברכה בבית. כל פעם שני וחמישי, רביעי. כל שני וחמישי, בבית של אמא של האישה. למה? אתם לא עושים שום דבר. אז תקשו ליועץ נישואין, דעת תורה, איך להתנהל בבית, יהיה לכם ברכה.